מהי תפיסת העולם המשפטית של גדעון סער, ראש מפלגת תקווה חדשה? במצע של תקווה חדשה נכללת הצעה לקידום רפורמות חיוניות במערכת המשפט ואכיפת החוק. בין היתר הרפורמות המתוכננות הן פיצול תפקיד היועץ המשפטי לממשלה, שימוע פומבי לשופטים, רפורמה בזכויות אזרח, בחקירה ובמשפט ועוד. בפועל סער כשר הפנים בשנת 2013 הוביל את חוק ההשעיה שקובע שוועדה מיוחדת תכריע האם להשעות באופן זמני ראש עיר שהוגש נגדו כתב אישום. בנוסף קידם סער חוק להעלאת הרוב הנדרש למינוי שופט עליון. אז רגע לפני הקלפי, בוא נזרוק את הספינים והקמפיינים לפח, ופשוט נשאל במה אנחנו מאמינים. יחד נחזיר את האידיאולוגיה לפוליטיקה. הפעם, מצביעים למה שאנחנו מאמינים בו.